שלום וברוכים הבאים. היום איתנו לוסי רבין. אנחנו הולכות לדבר על התסמונת המטבולית. לוסי רבין היא מאמנת הוליסטית לאורח חיים בריא על בסיס נטורופתיה ואיירוודה, שלמדה את שתי התחומים, והיא בדיוק סיימה תפקידה בניהול בית ספר אדמה לרפואה משלימה, ויש לה זמן סוף סוף אלינו. הרבה זמן אנחנו תכננו את הוובינר הזה. אנחנו הולכות לעשות 7 או 8 סרטונים, שבאמת מי שבאמת רוצה לשנות את אורח החיים ולהבין יותר איך הוא יכול לשמור על בריאותו, בהחלט מוזמן להצטרף אלינו לסדרה, וזהו, הבמה היא שלך. היי לוסי. היי דורי, קודם כל אני מאוד שמחה להיות איתך, ולא, זה זכות עבורי להיות איתך, ובאמת אני מאוד שמחה שמצאנו את הזמן לעשות את זה, כי אנחנו הולכות לגעת בנושא שהוא מאוד מאוד רלוונטי היום בחיים של כולנו. וזה מפליא עד כמה באמת הרבה אנשים לא יודעים מה, על מה מדובר, מה זו הכללה הזאת שנקראת תסמונת מטבולית. הם יותר מבינים ויודעים שזה מדובר, יותר בעצם יודעים שמדובר על תסמינים או סימנים שבאים לחוט, לא תמיד הם באים ביחד, אבל התסמונת המטבולית היא בהחלט משהו שהוא לא מוכר כל כך כגורם שהוא מאורגן, שהוא איזה סדרה של תסמינים שמופיעים בגוף בזמנים מאוד צרים, והופך להיות איזושהי כללה בהחלט. ובאמת אנחנו הולכות לדבר על זה 10 מפגשים, כי אנחנו הולכות לראות, לעקוף את כל הסיפור הזה מכמה סביות. אנחנו היום הולכות לדבר על מה זה בעצם תסמונת מטבולית, או כמו שעבר קראו לה את הסינדרום ה-X, ומה הם התסמינים ולמה. אני קוראת לזה המועדון היוקרתי של התסמונת המטבולית, כי בתוכו יש כל מיני מחלות, ולא כולם, לא כל האנשים הם סובלים מכל המחלות ביחד, לפעמים הם באים לחוט, וזה דווקא הזמן הטוב ביותר בלטפל, ולפעמים הם כבר כולם ביחד, וזה קצת יותר מטריד, ממיוחד שזה כבר עובר ל... פסים אחרים. אז אנחנו הולכים לדבר היום על תסמונת המטבולית, בעתיד אנחנו נדבר על דרכים שאפשר לטפל בתסמונת המטבולית מסביב של הרפואה המשלימה או הרפואה הטבעית, כפי שאנחנו קוראים לה, שכעיקרון הרבה פעמים אין מה לעשות, הטיפול הוא גם משולב עם הרפואה הקונבנציונלית, לפחות זה אחד הדברים שאני כבר אומרת עכשיו, אני לא אמליץ לאף אחד לעשות את התרופות בהתחלה, אבל אפשר לעשות פני אחורה ולהחזיר את הגלגל אחורה ולעשות את התרופות. אני דוגמה של אחד מזה, אני באמת כמה דקות על עצמי, אז לא מזמן לפני הייתי באמת, כמו שציינת, הייתי מנהלת של בית ספר אדמה, בבת וושינגטון, אבל לפני זה גרתי בארצות הברית 4 שנים, ולפני זה הייתה לי קליניקה מאוד מצליחה בחברת HP, Hewlett Packard. ושם למדתי הרבה מאוד לעבוד עם חבר'ה צעירים שעובדים בהייטק. ושם גם למדנו שבעצם התסמונת המטבולית היא לא מתחילה, אני למדתי באופן אישית, היום המחקרים מדברים על זה כל הזמן. תסמונת המטבולית, כולם חשבו שזה מחלה של גילה 55-60 בגילאים שלי, אבל בעצם התסמונת המטבולית היום היא מתחילה, יש כבר מחקרים שמדברים על חבר'ה צעירים מאוד, ילדים אפילו, הנוער, בעיקר בארצות הברית, בגלל השפע שקיימת היום, גם בתזונה מאוד לא בריאה, גם בזה שהיום החבר'ה הצעירים לא כל כך יוצאים החוצה לשחק כדורגל או כדורסל, אלא הם יושבים, ובאמת אחד הסימנים של התסמונת המטבולית היא בא כתוצאה מזה שהגוף ללא תנועה, אז זה לא מדובר רק על תזונה, מדובר גם על לא תנועה, ובאמת חברת HP, שהיא אמריקאית כעיקרון, או
עם קונספט מאוד אמריקאי או אירופאי, הם כבר שמו לב והם הבינו שבעצם הם לא פס ייצור. אמנם הם מייצרים מכונות דיגיטליות, אבל רוב האנשים שלהם זה אנשים שעובדים בתחום של פיתוח תוכנות. בעצם אנשים שיושבים הרבה מאוד שעות, עם הרבה מאוד מתח, וכמובן עם המתח הזה גם מביא מה שנקרא cravings, ולאכול בצורה לא מסודרת. אז כשטיפלתי בעובדי HP, בקליניקה שלהם, בעצם נוכחנו לראות שהרבה אנשים כבר בגילאים הצעירים, הם כבר סובלים מתסמינים שמביאים אותנו להיות חלק מהמועדון היוקרתי הזה שנקרא סינדרום המטבולי. אני בעצמי גרתי בארצות הברית הרבה שנים, גם למה אני מספרת את זה? כי באמת נוכחתי לראות אחד הדברים שמאוד זייזו אותי בהתחלה, זה שהיינו בדיסני כחלק טרום המעבר שלנו לשם לרלוקיישן, והסתכלנו, אני ובעלי, ישבנו ככה במסעדה, וראינו משפחה, אחר כך ראינו שבעצם כולם הם אותו דבר, עם עודף משקל מאוד גבוה, סוג, עם שלושה ילדים שכל אחד עם הטאבלטים שלהם, והם אוכלים כמובן מה? ג'אנק פוד. אז זה חלק מהדברים שמביאים אותם לתשמונת המטבולית, ואחד הדברים שהפליא אותי עוד יותר, זה שאותם אנשים שהם בעודף משקל, כשהם בדיסני, הם בכלל לא הולכים, הם אוכלים עם כל מיני מכוניות כאלו קטנות בתוך הפארק, כי הם כבר באמת, הם שכחו ממה זה בכלל תנועה. וככה גם הילדים, וזה משהו שאני הייתי בהלם, כי אני באה מגואטמלה, זה גם זמן להגיד שאני דוברת ספרדית, המקור שלי, ואם תשמעי כמה טעויות, זה הגואטמלי שבי, הספרדית, אבל למה אני אומרת אני באה מגואטמלה? כי מיאמי מאוד קרובה לגואטמלה, והיה לי את הזכות שההורים שלי לקחו אותי לדיסני כשהייתי צעירה, וכל הרכבים האלו הקטנים, אני לא הכרתי אותם, אז בשנות ה-70, 69, 70, 70, כי דיסני זה היה 70, הלכנו, אבל גם האמריקאים הלכו, והדבר היותר מעניין, אני לא הכרתי אנשים כל כך חשמנים כמו שהפעם הזאת שהייתי ב-2014, שבאמת יש אוכלוסייה מאוד גדולה שהיא בעודף משקל אבל ענק, וזה בדיוק מה שכתוב פה בשקף הראשון, בעצם כבר ב-1988, ואמרתי, אני בעצם כשהייתי בדיסני, זה היה בשנות ה-70, 75, 74, ב-88 האוכלוסייה בעולם היא באמת השתלטה, ואז באמת הוגדר איזשהו סינדרום, פשוט התחילו להבין שיש איזשהו סינדרום שהוא מאגד כמה מחלות ביחד, ב-1988 קראו לו הסינדרום ה-X, עוד לא ידעו כל כך להבין מאיפה זה בא. שנייה, פשוט יש לי פה איזה שבעיה עם המחשב. את רואה אותי, נכון? כי לפעמים זה נעלה. מעולה. יופי. אז בעצם התחילו להבין שיש כמה מחלות שהן צצות יחסית ביחד, וזה מאוד קשור באמת עם החילוף החומרים. אז באמת הארגון העולמי של, של הבריאות אחר, הוא בעצם World Organization, Health World Organization, החליט לקרוא לזה כבר הסינדרום המטבולי, כי בעצם אחד התסמינים הבולטים ביותר זה היכולת המטבולית של האינסולין, של הסוכר, וזה בא ביחד עם עוד כמה דברים, כמו הנושא של חילוף החומרים של השומנים. אז בעצם כבר בשנת 1980, בשקף הקודם, אני כן רוצה להגיד, אני אחזור לרגע, שכבר בשנות ה-2000 ראו ש-32% מהסובלי התסמונת, שימי לב על זה, 32% מהאוכלוסייה הם סובלים מהתסמונת עצמה. זאת אומרת, לא רק בסוג של טרום סכרת, או לא רק בקולסטרולים, קולסטרול גבוה או טריגליצרידים, אלא ביחד, בתוך המועדון היוקרתי, המאוד לא יוקרתי, אבל שהרבה מאוד אנשים הופכים להיות חלק מזה, וזה התסמונת, וכמובן שזה כבר מלווה
גם עם דלקתיות, ומלווה גם עם לחץ דם גבוה, ומלווה עם עוד כמה דברים שאפילו היום אפשר להגיד שגם האי-יישום של ולוטת התריס, שזה קורה המון היום אצל נשים וגם גברים, אבל זה מאוד מאוד, הרבה אנשים נשים סובלות מזה, זה חלק גם מהאי-יישום המטאבולי של הגוף, והוא כבר גם היום, הוכנס כחלק מהסימפטומים של הסינדרום המטבולי. עוד משהו שהוא מאוד מעניין, זה שהשחלות הפוליסיסטיות, שזה גם סוג של מחלה או תסמונת, או סימפטום, שהוא היום אצל הרבה נשים צעירות, כבר בנות גיל 23-4, הן בעצם סובלות משומנים, מכל מיני, איך אומרים? ליפידים. נכון, בתוך השחלות, שהם באים מתוך שומן, מחוסר חילוף חומרים שהם נדבקים שם, ומה שהיום, הרבה אנשים, את יודעת שאנחנו הופכים להיות סבים, אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד אמהות צעירות, ואני אומרת, אבל למה יש כל כך הרבה אמהות היום עם תאומים, עם ילדים, באים בסוג? עם אחריות חוץ גופיות, כן. נכון, ובאמת, אז בגלל שהם סבלו משחלות פוליסיסטיות. כן, אז את רצית להגיד משהו. דקה, זהו, אני פשוט, למי שמקשיב, תשימו לב שאנחנו מדברים על סוכרת, על לחץ דם, על שומנים בדם, על שחלות פוליציסטיות. כאילו, אם נסתכל בראייה הרחבה, כמעט המון אנשים, אנחנו מדברים כל הסדרה הזאת של ההרצאות תהיינה, להמון יגעו בכאבים במרכאות של המון אנשים, כי זה לא שיש לך את הכל ביחד, אלא לפעמים יש אצל אחד לחץ דם, אצל השני משהו אחר, איזה ליפידים, אבל הקטע של ההורמונלי שאנחנו נעבור פה, נתחיל היום, הוא חשוב בשביל הבריאות של כל הסדרה הזאת, ומי שבהמשך יעשה את מה שאנחנו נדבר, גם אם יש לו סוכרת, גם אם יש לו לחץ דם, גם אם יש לו, כל הדברים יסתדרו ובאופן טבעי, ולא עם תרופות, ולכן שווה באמת להקשיב טוב וליישם. אז תמשיכי. אכן את צודקת. אני חייבת להגיד את זה. מאוד מאוד חשוב, וטוב שאמרת את זה, כי אנחנו גם באמת נפרט את זה קצת קדימה, אבל זה נכון. ובגלל זה אני חוזרת לשקף הזה של ה-32%. נכון להיום, אנחנו כבר ב-2022, המספרים האלו לא הוכפלו, שולשו. היום אנחנו מדברים, היום בעצם זה המגפה העולמית. לא קורונה ולא פנדמיות, המגפה שמביא אותנו לתמותה, והנתונים היותר קשים, בגלל זה הבאתי את הנושא של השחלות הפוליסיסטיות, ובזה שעבדתי ב-HP, והמודעות הזאת זה שהסינדרום הזה, כמעט כולם חשבו שזה מחלה עושה מסגרת לאנשים של הגילאים שלנו דורית, אז לא. היום רוב האנשים נכנסים למועדון הזה, ואני קוראת לו מועדון, בגיל 40, יש כבר סימנים מאוד גדולים שחלק מהסוכר מתחיל, אתה מתחיל להיות טרום סוכרתית, החוסר האיסור של הבלוטת התריס הוא מתחיל גם מאוד צעיר, הרבה פעמים אחרי לידות, וכמו שאמרנו, השחלות פוליסיסטיות. ואחר כך, את אמרת משהו שהוא מאוד נכון, בהתחלה יש סימפטומים של אחד או שניים, הבעיה היא שבסופו של דבר בגילאים מאוחרים יותר, וזה בעצם המסגרת. המסגרת היא שאחר כך את הופכת להיות לא רק חברת מועדון, אלא עם כל המתנות, זאת אומרת, באיזשהו גיל, בגיל 60 פלוס, את כבר תהיה עם לחץ דם גבוה, סוכרת, לא משנה אם קיבלת תרופות, כי את תקבלי גלוקופאץ' בשביל הסוכר, ואת תקבלי סטטינים בשביל הקולסטרול, אבל זה תרופות שמטפלות באחת השנייה, זה עדיין לא אומר שבגיל מסוים כבר תקבלי גם את הלחץ דם הגבוה, והכי גרוע דורית,
שהשלב הבא, בגלל שזה בעצם הנושא, שכרך אגב גם הרפואה הסינית והרפואה ההודית מדברים על זה כל הזמן. עזבי את הסוכר, עזבי את הקולסטרול. הבעיה היא שזה בא ביחד עם דלקת, דלקתיות. בעד הלקת שהיא הופכת להיות חלק מחבר מועדון, היא מאוד אוהבת להיות שמה, היא בעצם אומרת בואי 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 קולסטרול, בואי נהיה ביחד, הרי אנחנו חברים, ובואי נהפוך לתרשת עורקים, למה לא? זה נהדר. אני עד הלקת הופכת את הקולסטרול שהוא חופשי בגוף, ושהתרופות בעצם נתנו לי אולי רק תרופות לסוכרת, אבל לא טיפלנו בקולסטרול או בטריגליצרידים, שבעצם הם ההורמון האינסולין כבר לא עבד, והטריגליצריד הפך להיות החבר הטוב שיוצר לנו אנרגיה, והגוף הדלקת אומרת, בוא, הטריגליצריד, אנחנו מאוד חברים מאוד טובים, בוא נצטמד לעורקים של גברת XY, ואנחנו נהפוך את זה לתרשת עורקים, מה שבעצם יגרום למחלות לב מאוד לא נעימות, ולתמותה. והיום דורית, יודעים, את לא תמותי מתשקרת בהתחלה, תסבלי הרבה בדרגות שונות, או אפילו לא מקולסטרול גבוה, אבל זה מוביל אותך לסבל, כי את מביאה, מוביל אותך למחלות קשות, שבסופו של דבר כמובן את מגיעה למוות מאוד לא נעימה, כולל סרטן. כי סרטן גם בא כתוצאה מזה. זאת אומרת, התסמונת המטבולית היום, וזו הסיבה שגם אני, אגב, אני גם לא מתביישת מלהגיד את זה, אני בת 62, אני אומרת, זה הזמן שאני רוצה לספר לכל חבריי, ולכל מי שרק אני יכולה לדבר איתו, שימו לב, תצאו מהמועדון הזה, אתם עדיין לא, בשלב היוקרתי יותר, ושמה, איפה שאנחנו רק עם סוכר גבוה או קצת קולסטרול, אפשר להפסיד את הגלגל ולא להגיע לשלב הקשה יותר, מה שהרבה אנשים מגיעים. אז המספרים לצערי הרב זה כבר לא 32, זה כבר בסביב ה-70%, ושימי לב, קודם אני דיברתי על נוער, היום כבר אז, ב-2006 דיברו על 10% מהילדים, לא נוער, ילדים. גם בגלל העולם השפע, גם בגלל גם העניין של מודעות. כן, השפע והמודעות. מה שסיפרתי בדיוק, כמו שסיפרתי על החוויה שלי בפארקים בארצות הברית, שהיא חוסר מודעות, אם הם היו הולכים יותר, ואם האוכל היה, כמו שגם בחברות ההייטק היום מאוד מנסים להכניס אוכל בריא, ולתת לעובדים את הבחירה הזאת, לבחור באוכל שהוא טבעי יותר, ולא את כל האוכל הג'אנק, שגם קיים, אבל בואו ואומרים, צאו מזה, אפשר אחרת. אז התסמונת, בעצם המאפיינים, קודם כל, המאפיין המספר אחד, כדרך אגב, זה התסמונת, באמת התנגודת אינסולין, שבעצם ההורמון, אפרופו, את דיברת מקודם על הורמונים, האינסולין זה הורמון, והוא הורמון מאוד חשוב, יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בגוף שלנו, בין היתר, הוא כמובן מוציא את הסוכר מהדם, והוא מכניס אותו לתאים, מה שגורם לנו, מה שבעצם מאפשר לנו להיות באנרגיה, אנרגיה בשרירים, אנרגיה בעברים החשובים של הגוף. מעבר לזה, לאינסולין יש עוד הרבה תפקידים, בפרק של הסוכרת אנחנו נעבר הרבה מאוד על ההורמון הזה, ונספר באמת הרבה מה הוא עושה. הדיסליפידמיה גם בא ביחד, אחרי שיש לנו את התנגודת, זאת אומרת שהגוף הוא כבר לא עושה מה שההורמון הזה רוצה, זאת אומרת הגוף אומר לאינסולין תודה רבה, אבל אתה כבר, אנחנו לא צריכים אותך, אנחנו לא רוצים אותך, לזה אנחנו קוראים תנגודת, זאת אומרת יש איזושהי אי-רצון להשתמש בהורמון הזה, זאת אומרת גם בהבנה, ככל שאנחנו מסריקים אינסולין,
זה לא שהגוף חסר לו איסולים, לגוף יהיה איסולים, אבל הגוף אומר, חבר שלי, אתה כבר לא טוב לי, לך הביתה. זאת אומרת, זאת הסיבה שגם הרבה מאוד אנשים שהם כבר עם סכרת, הם לא יוכלו להיות בסכרת של 100, פחות מ-100 סוכר בגוף, שזה הדבר הרצוי. הם נמצאים, אמנם לא ב-300-400, הרבה מהם נמצאים בסביב ה-200, מי שחולה סוכר. זאת אומרת, אי אפשר כבר, כשאתה כבר מסריק אינסולין, זה אומר, ההורמון הזה, הגוף כבר לא רוצה אותו, הוא כבר לא עושה את עבודתו הטוב, ופה בעצם הבעיה. בסדר? אנחנו נדבר הרבה מאוד על זה בזמן הסוכר. אבל מה הבעיה השנייה? השומנים, הדיסליפידמיה. מגיעים, בעצם הגוף אומר, רגע, ההורמון הזה, האינסולין, אנחנו כבר לא אוהבים אותו, אבל אני צריך אנרגיה, צריך אנרגיה לשרירים, צריך אנרגיה לכל מיני דברים. אז בא הכבד, ששם אנחנו אוגרים הרבה מאוד שומנים, אומר, רגע, יש לי פתרון, אני אתן לכם את הפתרון, אני אתן לכם את הטריגליצרידים, שבעצם יש איזה, גם כשנדבר על טריגליצרידים וקולסטרול, אני אספר את זה בצורה קצת יותר רצינית, אבל מי שמקשיב לנו, אני באמת רוצה לעשות לו את זה בצורה קצת, שלא ישכחו על מה מדובר, וזו הסיבה שאני אומרת את זה קצת בצחוקים, אבל בעצם הטריגליצרידים באים ואומרים, אוקיי, חבר'ה, אני אתן את האנרגיה, אני אעשה את השינוי, אני אחליף את ההורמון האינסולין, ואני בעצם אדאג להפוך שומן כזה לאנרגיה זמינה לשרירים. זה בעצם התהליך. הבעיה היא שלא תמיד, כמובן, אם הם פוגשים דלקת ועוד כמה דברים, זה הופך למחלות הרבה יותר קשות. הלחץ דם גבוה, שגם אנחנו הולכים לדבר על זה, והבעיה של הלחץ דם גבוה, כמו שכולם יודעים, היא האפשרות לקבל סטרוק, לקבל שבץ. חלק מהאנשים לצערנו הם מתים, אבל חלק מהאנשים לא מתים, אבל הם נשארים עם איכות חיים מאוד נמוכה, שהרבה פעמים אנחנו כבר לא יודעים מה עדיף על מה, אבל זה בעצם התסמונת המטבולית מביא אותנו למקום הזה, כי גם השבץ הוא מגיע מתוך אותם תסחיפים שיש להם דלקת, שהלחץ דם, ובוא לא נשכח, הרי אמרנו, ריפטנו את העורקים שלנו עם אותו שומנים, ובעצם הלב הוא כבר לא פועל טוב, אין אוקסיגנציה, אין סרימת דם כמו שצריך, והתסמין הזה עולה לאן שהוא עולה. תסמין, נכון. כן, אוקיי. אני כנטורופטית והולכת ברחוב, איך אני שמה לב אם מישהו נמצא איפשהו קרוב, אני לא אגיד שזה 100%, אבל זה עובד יחסית לא מעט, וגם הרפואה המערבית מסתכלת על זה, כשיש לנו את השומן הבטני, זה סימן שאנחנו בדרך למועדון של התסמונת המטבולית. זאת אומרת, בדיוק לפני שבועיים היינו באלומות בניקוי רעלים, והייתה מישהי שמה, ובעלי אומר לי, אני לא יודע מה היא עושה פה, היא רסה. אומרת לו, כן, היא רסה, אבל תסתכל על האזור הבטני שלה. זאת אומרת, לא יכול להיות, היא בטח באה בגלל הבעל. אז כמובן התחלנו לעבר בזה, לא, היא כמובן חולה סוכרת, אנחנו הגענו לשם כי בעלי הוא גם חולה סוכרת, ואני מאוד אוהבת מדי פעם לעשות ניקור רעלים, אז זה מעולה לי, אבל אתה לא צריך להיות שמן, מספיק שיש לך סוג של השמנה בטנית, כדי להבין שיש פירוק טריגליצרידי, שומנים בכבד, והאינסולין מתחיל לו לעבוד, ויש לנו כניסה חופשית למועדון שלנו, או לתסמונת. אז עוד תסמינים נוספים שהם מאוד נחשפים כשאנחנו מסתכלים על הבדיקות דם שלנו, וזה מה שאני אומרת להרבה אנשים שמגיעים אליי, תשמעי, אין לי סוכר, או הסוכר שלי נמצא ב-120, קולסטרול הוא לא כל כך גבוה, אבל יש עוד מדדים, יש את המדד שנקרא ה-alt-got, ובעצם תפקוד של הכבד, הרבה פעמים,
גם שם אנחנו רואים שהכבד מתחיל להגיד, הצילו, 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 אתם אוכלים יותר מדי בלילה, אתם לא הולכים לישון מוקדם, אין לי זמן לעשות את הניקוי שלי, כל מי ששומע אותי חייב להבין שאנחנו חייבים ללכת לישון מוקדם, כי הכבד אצלך דורית, אצלי ואצל כל האנשים בכל העולם, הדבר הזה שנקרא המפעל שהוא מפרק בין הטוב ולא טוב, הוא עושה את הפירוק הזה ב-11 בלילה עד 3 בבוקר. ואם אנחנו ישנים והגוף שקט, הוא מסוגל לעשות את העבודה הזאת הרבה יותר נכון והרבה יותר בדיוק. אז ללכת לישון, כמובן שזה טוב, ולישון טוב זה מעולה כי הגוף נרגע, אבל הוא גם מאפשר לכבד שלנו להתנקות. ואם הכבד לא מתפקד נכון, אנחנו מתחילים להיות בצרות. במיוחד אם הוא יהיה משולב עם כל הדברים שדיברנו קודם. אז זה עניין של סונה, זה עניין של תנועה, וזה עניין של שינה, כמובן. עוד דבר אחר שעליו אני מאוד רוצה שכל מי ששומע את את הוובינר הזה ישים לב, זה הרמה של ה-CRP. בעצם ה-CRP הוא בא ואומר לנו, יש דלקתיות בגוף. אז אם נניח יש לי 130 סוכר, גלוקוס, שזה לא נורא, וואו, מפני עצמו, או יש לי קולסטרול בסביבות ה-180-200, זה לא נורא. הנורא הוא כשהם פוגשים את הדלקתיות. ואז באמת הרבה אנשים באים אליי, תשמעי, אני, הסוכר שלי לא כל כך גבוה, נכון, הסוכר צריך להיות פחות מ-100, אז הוא נמצא ב-110. אז אני אומר, בוא נראה אם יש לך CRP. אם יש לך CRP, אנחנו חייבים לטפל, כי זה בעצם הדרך שלנו למדורית, בכל הבעיות, כל המחלות האלה, המטבוליות. באמת, זו הכניסה לשלב ב', לשלב שהוא כבר יותר בעיה, לחזור אחורה. כשאנחנו אומרים דלקתיות, אז רק דקה, כדי למנוע בלבול אצל אנשים, הדלקת הרגילה, שכאילו, יש לנו שני סוגי דלקות, דלקת שהיא נוצרת מזיהום, ממשהו שהוא זיהומי, חיידק, וירוס או whatever, זה נקרא infection באנגלית, ואנחנו מדברים על מה שנקרא inflammation, דלקת כרונית שנמצאת לנו בגוף, ואותה בה אנחנו רוצים להילחם, אותה אנחנו רוצים להוריד, היא עם כל הבעיות שכרגע לוסי הזכירה. אז בדרך כלל את ה-CRP, כשאנחנו הולכים לרופא, בדרך כלל הוא לא נותן לנו את המדידה. וכן, עכשיו קיבלתם את הטיפ החשוב החשוב הראשון, זה כשאתם בפעם הבאה עושים בדיקה, תרשמו לכם בצד, CRP, זה בדיקה מאוד חשובה, היא לא ניתנת בדרך כלל, צריך לבקש אותה ותבקשו אותה. תודה, תודה, תודה. אכן, נכון, וזה בדיוק מה שאני אומרת למטופלים, או מי שבא ומתייעץ איתי, קודם כל תעשה בדיקות דם, יש לי בדיקות דם, הוא אומר לי, יופי, יש CRP? לא. אז תחזור, כי אני חייבת לראות אם יש CRP. לפעמים אני אסתפק עם עוד כמה נתונים, כמו לפעמים הם עושים באמת ההומוציסטאים, כי יש איזושהי מחלת רקע, של קולסטרול, אז הרופאים הנחמדים כן עושים את ההומוציסטואין, ואז אני יכולה לראות את זה. לפעמים אנחנו גם יכולים לקבל אינדיקציה, אם יש אוריה גבוהה או יוריק אסיד גבוה, זה גם עוד דרכים להסתכל על זה שיש דלקתיות בגוף. ועוד משהו שהיום כן עושים, זה ה-PH של הגוף, זה עוד טיפ
שמאוד חשוב להסתכל עליו, ה-PH הוא חייב להיות, זה מאוד מתה דורית, כי הוא נמצא בתוך סוגריים, וכתוב נדמה לי בין 3 או 4 ל-8, לא, נכון, קודם כל אנחנו רוצים שיהיה ב-7.35, 7.45, זה נקרא PH מאוזן, לא בסיסי מדי, לא חומצי מדי, זה המספר שאנחנו רוצים. אז מה זה אומר, ושימי לב, אם מי שבא, היום היה לי כזה סיפור, ומחר יהיה לי אותו סיפור, אם מישהי באה ואומרת לי, אבל יש לי PH 5, הוא בתוך הסוגריים, נכון, אבל הוא חומצי, הוא בעצם, הגוף שלך מתחיל להגיד שהוא חומצי, הוא לא מאוסן, ואם הוא נמצא בתוך 8, אז הוא בסיסי, גם לא, כי גם לזה יש שרות, אנחנו רוצים שיהיה 7.35, 7.45, עכשיו מה קורה, ואני אלך כרגע גם בזה נדבר כשנדבר שוב על על סוכרת ועל על, על, על כל המחלות הכרוניות האלו מלבד, כי אנחנו הולכות להיות ביחד באמת 10 מפגשים, ויהיה באמת מאוד נחמד לעשות, לפרק את זה יותר, אבל כשאנחנו מעברים על חומציות בדם, יחד עם סוכר, 110 ביחד, ואוי ואבוי אם גם יש דלקתיות, inflammation, אנחנו בצרות. כי בעצם זה כבר אומר שאתה לא בטרום סוכרת, אלא הסוכרת התחילה להתפתח, מאוד לא טוב. כאן אנחנו חייבים באמת שוב, הנושא של תזונה מאוד עוזרת לנו כדי להחזיר את הדם, את הבסיסיות או החומציות של הדם לאיסון, ל-7.45, תזכרו את המספר הזה, הוא חשוב ביותר. ואל תבואו להגיד, אבל הוא בתוך הסוגריים. לא, זה בסדר, הוא בתוך הסוגריים, אבל הוא לא טוב. אם אנחנו מדברים על הסוגריים, אז ככה במאמר מוסגר, מה שבתוך הסוגריים זה הממוצע באוכלוסייה, זה לאו דווקא, וזה משהו שהוא מאוד מתאה באופן כללי בבדיקות, זה הממוצע ברוב האוכלוסייה, ולאו דווקא הפרמטר שאנחנו שואפים אליו. אז לכן חשוב תמיד ייעוץ נטורופתי, במישהו שמבין בבדיקות דם ויודע להגיד מה בדיוק הפרמטר הנכון, המספר הנכון, וזה לא אומר שאם אנחנו בתוך הסוגריים והכל ירוק, זה תמיד הדבר הכי טוב. זאת אומרת, כמובן שזה טוב, זה יותר טוב ממי שזה מחוץ לסוגריים, אבל זה לא אומר שזה הפרמטר, עדיין יש מקום לשיפור. אז אני אגיד שזה בפינתי הטיפ הכי טוב שנתנו עד עכשיו, ואני אסביר את עצמי. קודם כל, זה שזה בצוגריים, זה נכון, אבל אנחנו רואים כבר אינדיקציה מאוד טובה, אם זה בקצה הימין או השמאל. מאוד מאוד טובה. זה אחד. ומה הדבר הכי עצוב מכל הסיפור הזה? שהרפואה המערבית אומרת, רבותיי, אנחנו מאוד עסוקים אל הנוסמן, כל עוד שזה לא מחוץ לצוגריים. ימינה או שמאלה, אז נכון, אנחנו רואים שיש פה, אתם הולכים לכיוון מסוים, אנחנו רואים שאתה תהיה חולה בעוד שנה, שנתיים או חצי שנה, וזה וזה וזה, אבל לנו כרפואה מערבית, אין לנו זמן, כסף, לטפל בזה, שתהיו מחוץ לסוגריים, נתחיל לשים לב עליכם. הרפואה המשלימה, או יש כל מיני שמות שאנחנו יכולים לקרוא לה, הטבעית, המשלימה, אנחנו אומרים אחרת, אנחנו יכולים למנוע, אנחנו בעצם מדברים על מניעה, אני מבינה שאני הולכת לכיוון סוכר, כי באמת המקסימום זה 100, אבל הוא נמצא ב-98, איי, רוצו ותסתכלו אם גם ה-PH הוא נמצא ב-6, איי, 98 ו-6 זה כבר אומר הרבה, לא חייבים להגיע עד ל-110 ולהיות ב-4, לא, אנחנו כבר לא מאוסנים, אבל מה הכיף בזה? הכיף בזה דוריצה שזה הרבה יותר קל לטפל בזה, אנחנו יכולים אפילו לא לסבול בתזונה, כי התזונה תהיה גם פשוטה יותר, נעימה יותר ולא כל כך קשה, לא כל כך, לא צריך לוותר על כל כך הרבה דברים, רק צריך להיות במודעות,
וכמובן אם נכניס גם תנועה, ואם נשען יותר טוב ונשתה מים ומים עם לימון ועוד כמה דברים ונעשה קצת מדיטציה, החיים הם תותים, אבל הם תותים כשאנחנו יודעים באמת לקרוא מה קורה לגוף שלנו. ובאמת מה שאמרת מבחינתי זה הגדולת הכותרת של היום. תלמדו להבין מה, מי שעושה בדיקות דם, יש כאלו שבכלל לא רוצים לעשות, שזה בכלל דבר אחר, אבל מי שכבר עשה, תלמדו לקרוא בדיקות דם, אין מה לעשות רבותיי, באמת מי שעוסק בזה היום, זה אנחנו הנטורופטים, הרפואה המערבית, הם ישימו לב רק על הדברים שהם פרקינסון, וחבל. אז באמת, אחד הסימנים, של התסמונת המטבולית, היא מעברת באמת על התפקידים המטבוליים של האינסולין. בעצם יש כמה תהליכים, יש את התהליך הגליקוליזה, שבעצם האינסולין הוא בא, הוא המסלול של הפקת אנרגיה דרך הלבלב. וזה בעצם מה שאנחנו רוצים לרוב. אבל כמו שאמרתי קודם, יש פרסת תנגודת, ואז יש מסלול אחר, שהוא המסלול של פירוק שומנים, והלבלב עובד פחות, שזה בעצם הגליקוגן, שהוא רב סוכר, הבנוי מגלוקוז, משמש לשימור עתידי, לעתידי של האנרגיה הזמינה, אבל אנחנו, בעיקר הוא מופק מ... תאי כבד, ואנחנו לא רוצים את זה, כי זה בעצם כשהגליצרידים במדדים שלנו בבדיקות דם עולים, זה אומר שאנחנו כבר לא נמצאים בגליקוליזה, אנחנו כבר נמצאים בשלב של הגלוקוגן או גליקוגן, וזה עוד סימן מאוד יפה להביא שאנחנו כבר חברי מועדון. אז בעצם... וגם צריך עוד משהו ככה, אפרופו, כל פעם אני נזכרת באיזה משהו, כשאנחנו מדברים על טריגליצרידים, אמנם זה שומנים בדם, אבל צריך לזכור שהם לא מגיעים מאכילת שומן, הם מגיעים מאכילת גלוקוז. גלוקוז, הפירוק שדיברנו קודם, שזה באמת הסוכר, מה שהכבד שומר, בזמן ש... החבר הטוב שלנו, האינסולין, הוא כבר לא יכול לעשות את העבודה. אז זאת אומרת שהרעה של הגוף שלנו זה סוכר. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתייחס לסוכר בסוג של אוכל שאנחנו לא צריכים לאכול אותו. אנחנו נעבר על זה אוטוטו, אבל את צודקת, אבל זה לא רק, זה עוד פעם, אנחנו... אנחנו בהקשר של... כמה שומנים... כן, הנושא של השומנים פה הוא מאוד מאוד חשוב, אבל צדק ב-100% ושמת את זה במה שנקרא בדיאקט אותי, ונהדר. אז כמו שאמרנו קודם, אני כבר באמת רק אעשה איזושהי הבחנה קטנה שהרבה אנשים לא כל כך יודעים, ההבדל בין סוכרת מסוג 1 ומסוג 2. הסוכרת מסוג 1 זה מחלה לגמרי אחרת שהיא באה, היא אוטואימונית, היא הרבה פעמים, היא נפרצת אצל האנשים מתוך איזשהו טריגר, הרבה פעמים יכול להיות איזשהו טראומה פיזית או נפשית, והלבלב הוא בעצם מפסיק לעבוד לגמרי. הסוכרת מספר 2 זה אותה סוכרת שלצערנו הרב, קודם ראינו אותם בגילאים המבוגרים יותר, בגילאים 50, וכמו שאמרנו קודם, היום זה כבר יורד, אבל היא לא מחלה אוטואימונית, היא בעצם זה שיבוש של פעילות של תאי בטא בלבלב, כתוצאה מזה שגם המערכת החיסון היא נחלשה, וזה הוביל לארץ של אותם תאי בטא בלבלב. זה לא אומר שכל הלבלב נהרס, אלא אותם תאים שהם מפיקים את האינסולין. מה שברור שאחר כך באמת הלבלב, ככל שהלבר הזה יותר ויותר מתקדם, אז הלבלב באיזשהו שלב, גם מפסיק לעבוד כמעט, ואנחנו מגיעים כבר לסכרת ברמה מאוד לא פשוטה.
אבל בגדול, השקף הזה שאנחנו רואים כרגע, הוא השקף שהוא מעבר על התסמונת המטבולית בגדול. אנחנו התחלנו עם התנגודת האינסולין, לרוב, התחלנו לרוב, אני אומרת, כי הרבה פעמים הסימנים יכולים לבוא ממקום אחר, וזה גורם לכך שיהיה סוכר גבוה, אחר כך גם שיהיה לחץ דם גבוה, שיהיה כמובן אי-סבילות לגלוקוז, ואז אנחנו משתמשים למה שכל הנושא של הגליקוגן, השמנה כמובן, אי-תפקוד, ירידה של תפקודי כבד בכליות, שזה עוד נקודה מאוד חשובה לי להגיד, כי אותם תרופות שנותנים לנו בשביל לטפל אסטטינים לקולסטרול, גלוקופאץ' לסוכר, כשאנחנו לוקחים את זה לאורך זמן, כי העניין הוא שמי שלא טיפל בצורה כמו שאנחנו רוצים להציע פה, שזה יהיה דרך שינוי הרגלים ותזונה נכונה, שתייה בלה בלה, אלא אנשים מחליטים בדרך הקלה ביותר לקחת גלוקופאץ' אסטטינים בעוד כמה חברים, בעצם זה forever and ever, לכל החיים. מה קורה פה? שהכבד והכליות לא אוהבים את התרופות האלו. זאת אומרת, נצליח לאזן את הסוכר, נצליח להוריד קצת קולסטרול, אבל בו זמנית אנחנו מתחילים להכביד לכבד ולכליות. אבל מה, דורית? בעצם, לפני שלקחנו את אותם תרופות, מעצם העובדה שנכנסנו למועדון היוקרתי הזה שנקרא תסמונת מטבולית, הכבד והכליות לפני התרופות הם כבר התחילו להיות במצב לא מאוזן. דיברנו קודם על כבד שומני. זאת אומרת, מה אני רוצה להגיד עם זה? שנכון, תיקח עוד את התרופות שאמרנו, שהן מכבידות על משהו שבמילא הוא כבר גם בא לא מאוסן. זאת אומרת, הדרך להגיע למחלות קשות, בצד אחד טיפלנו בסוכר וטיפלנו בקולסטרול, אבל אנחנו בדרך לקבלת מחלות קשות, כי הכבד, הכליות והלב נפגעים. והם כבר נפגעו מעצם העובדה שאנחנו במסגרת של התסמונת המטבולית. זה מבחינתנו הדבר החשוב ביותר פה, מהשיחה הזאת. יש לנו עוד 5 דקות, נכון? כן. אוקיי. אז באמת את כל התהליכים, דיברנו עליהם בצורה כזו אחרת, בצורה קצת יותר פחות רשמית, אבל כבר הבנו שבעצם אנחנו מדברים על שומנים בדם, אנחנו מדברים על עלייה בטריגליסרידים, אנחנו מדברים על זה שהכבד הוא, אנחנו פוגעים ברקמות של הכבד, והוא כדי לעזור לנו, כי ההורמון האינסולין הוא לא עובד, אז הכבד בא ואומר, הנה אני אתן לכם משהו שייתן לכם אנרגיה, במקום אותה אנרגיה של הסוכר שהאינסולין מכניס לתאים. והשלב הבא, כמו שאמרנו, אנחנו בגלל הפירוק של השומנים האלו בכבד, הם מתחילים ליצור מה שנקרא גופי קטון, שזה עוד משהו שגם רואים בבדיקות דם, וזה בעצם בא להגיד עוד פעם לנו, אתם נמצאים במצב של דלקתיות. אגב, גם את זה אפשר מאוד מרגישים את זה בריח פה של בן אדם, זה, הקטון יש לו איזשהו ריח מאוד, גם בשיאה של הבן אדם, נכון. דומה לריח של הצטון, כן. נכון, מאוד, מאוד, מאוד. אז זה עוד דרך להבין, מי שלא עושה בדיקות דם, אבל הוא מרגיש שיש לו את הריח הזה, זה כי הוא מתחיל כבר לפרק שומנים, בשביל ליצור אנרגיה מהמקום הלא נכון. מה השקף שאני רוצה לשים לב פה עוד קצת, זה בעצם שוב לבוא ולהגיד, שימו לב לחמצון של הגוף, ותבינו שיש התחמצנות של הגוף, גופי קטון, דלקתיות, pH חומצי, זה אומר שאנחנו מתחילים לפגוע בעוד עבר שהוא מאוד חשוב, שזה הלבלב. וכשהלבלב הוא נפגע קשות, אנחנו קרובים מאוד ל...
צרות. לא סתם עד היום הזה, סרטן לבלב הוא מאוד מוכר, הוא מאוד ידוע, כאחד הסרטנים שהוא לא ניתן לריפוי עד היום הזה. רוצה לשתף אותך שאבא שלי נפטר בגיל 43 מסרטן לבלב, וחבר מאוד טוב שלנו נפטר לפני שנה מסרטן לבלב, ולא היה שום הבדל בין מה שאבא שלי עבר ובין מה שהחבר שלנו עבר. לצערנו הרב, הרפואה עדיין לא מצליחה עדיין לטפל בסרטן לבלב, לעומת סרטנים אחרים, שאנחנו יודעים שהרפואה התקדמה מאוד. כי הלבלב הוא מאוד, הוא באמת עבר מאוד מאוד רגיש, הוא מאוד חשוב, ועליו אנחנו צריכים לשים הרבה לב, ואמרנו קודם, האינסולין הוא בא מהלבלב. אז זה כבר עוד דרך להבין למה אנחנו לא רוצים להיות חברים שם. לרפואה המערבית עדיין הם פתרונות, דלקת בלבלב וסרטן בלבלב, סובלים מאוד והוא לא ניתן לריפוי. אז מה אנחנו הולכות לעבר בעתיד? אנחנו בהחלט הולכות להבין שיש דרך אחורה, אפשר להחליט, אני לא רוצה להיות במועדון הזה, אני מעדיפה להיות במועדון של דורית, שהוא הרבה יותר נעים והרבה יותר כיף. דרך באמת סונה, שהיא מבוססת, אני אישית מאוד אוהבת להשתמש במה שנקרא הים תיכונית, בתוך התזונה הים תיכונית יש את הדש, שהיא תזונה ים תיכונית, אבל עם פוקוס לנושא של מלח, נטרן, ספציפית ללחץ דם גבוה. אני פחות, אני לא מטפלת כמעט בתזונה הקטונית, כי לדעתי היא לא נכונה בשביל הסינדרום הזה. יש נטורופטים שמשתמשים בתזונה הזאת, אני אישית מעדיפה, חד משמעית, אני לא שולטת בה, צריך מאוד לשלוט בתזונה הקטונית כדי שהיא תעבוד נכון, כי קצת תזוסות לכאן או לכאן יכול לגרום לנזק בלתי הפיך, בטח למי שנמצא בתזמונת המטבולית. התזונה הים תיכונית, ואנחנו נמצאים בישראל, זה גם האוכל שאנחנו רגילים פה, האוכל שאנחנו אוהבים יותר, באה ונותנת מענה מאוד יפה לתזמונת המטבולית. אז נכון, אנחנו נרצה לאכול, לא צריך להיות טבעוני, אני כבר אומרת את זה, אפילו לא חייבים להיות צמחונים, אבל כן אנחנו מדברים על להוריד יותר בחלבונים מן החי, פחות בשר אדום, ועוד הרבה דברים שאנחנו הולכים לעבר על זה במפגש שלנו שבוע הבא, נכון? אז השקף פה רק מדבר באמת בגדול, בואו תעזבו את השומנים, שומני טרנס, בואו נאכל יותר פירות וירקות, והטיפ מתוך התזונה, אל תאכלו אוכל מעובד. מה זה אוכל מעובד? כמעט כל מה שבא בשימורים, או מה שיש על המדפים בסופר. ארוזים בסופר ושמסובבים, רואים שזה לא משהו טבעי, אלא יש כל מיני חומרים כימיים משמרים, צבעי מאכל וכאלה. נכון, זה שיחה בפני עצמה. נכון מאוד. אז זה נעבר קצת שבוע הבא, אבל אנחנו תמיד נשמח שייצרו איתנו קשר ונוכל לתת עוד יותר פרטים. אז היום למדנו, אז בואו נסכם, אז היום למדנו קודם כל מה זה הסימפטום המטבולי, מה זה התסמונת הזאת, איזה מחלות קשורות לתסמונת הזאת, ואנחנו לאט לאט נפצח את כל הנושאים שקשורים, ולוסי תעביר אותנו צעד אחרי צעד, איך אנחנו יכולים לחיות חיים בריאים, ולפתור לנו, א', למנוע את המחלות, ב', אם הגיעו מחלות, לפתור לנו בצורה טבעית, ללא תרופות. כמובן שמה שאנחנו אומרים עכשיו זה מידע כללי, והוא נכון באופן כללי, והכי חשוב בסופו של דבר, אם אתם מזהים את עצמכם כסובלים מבעיה מטבולית, הכי נכון זה מה שנקרא באופן אישי, עם הבדיקות דם הספציפיות שלכם, לקבל הנחיה
מה נכון ספציפית אליכם לעשות, על מנת לא להגיע, ואם הגעתם אז לצאת מזה, ולשפר את האיכות חיים, כי בן אדם שמגיע לבעיות, למחלות קשות בסופו של דבר, איכות החיים נפגעת, והיום העולם, עזבו רגע את הקורונה, אבל מעבר לקורונה, העולם יפה, יש המון דברים שאפשר לעשות, וצריך לחיות טוב ולהרגיש טוב כדי לעשות את הדברים האלה. אז אני ממש מודה לך, לוסי, ואני בציפייה לעוד 9 מפגשים הבאים, שיהיה ממש כיף, מעניין ומרתק, ואני אחרייך. תודה. כיף ואהבה, תודה רבה דורית, באמת, ותודה על ההזדמנות, כי באמת אני מרגישה שהיום זה חובה לדבר על זה ככל שאפשר, ובאמת שאנשים ידעו על מה מדובר. אני רק רוצה להגיד רק משהו קטן ממה שאמרת, כי מאוד חשוב לי להגיד, הרבה פעמים זה לא שלא יוכלו לחיות עם התרופות, הרבה פעמים יהיה לצד התרופות כדי לחזק את הכבד והכליות, ועוד משהו, הרבה פעמים גם האי שימוש של התרופות הוא נעשה הדרגתית. מאוד חשוב לך ולי להגיד כאן שאנחנו... את איתי? כן, כן. אני רק הורדתי לך את ה... שנראה אותך. מי שקפץ, אבל אוקיי. אני רק רוצה להגיד שבאמת הרבה פעמים אפשר לרדת בתרופות, אבל בצורה הדרגתית מאוד. זה מאוד חשוב שכל מי ששומע אותנו יבין שאנחנו לא באות להגיד אפשר לחיות ממחר בתרופות, כי זה לא נכון. לא, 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 ברור שלא. אם אתם, בגלל זה אני מדברת על... אינדיבידואלי, צריך להתייעץ, לא לעשות דברים לבד. זאת אומרת, בוודאי ובוודאי לא הורדת תרופות, זה צריך להיות בשילוב עם הרופא מטפל ועם איש מקצוע. בקיצור, אבל כן, לקחת ולהבין שצריך לעשות שינוי למי שהוא מזהה, שהוא נמצא בכיוון הזה. אז שוב תודה, והיה כיף, ונתראה שבוע הבא. בהחלט, תודה, תודה דורית, היה נהדר, תודה.